לכולכם, עוד כמה שעות נכנסת השבת, אנחנו מברכים השבת ראש חודש שבט. חודש שבט פה היה עתיר בהלוויות, עמוס בהלוויות, תשבועים אותי כולם, כן? קוראים לי אבי, אני מתעסק בהוראת היסטוריה ב-12 השנים האחרונות בברכתה של המפמרית להיסטוריה, אני משוטט בדרכי הארץ ולומד שהחזון הציוני זה אחד הסיפורים הכי מרתקים. בואו נסביר רק איפה אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים כאן בשכונת נחלת יצחק, שכונה שנוסדה ב-1925 על ידי עולים מליטא, מקובנה. הסיבה מדוע היא נקראת בשם נחלת יצחק, משום שהרב יצחק אלחנן ספקטור היה בעצם מה שאנחנו קוראים לזה ראש הגולה, הריש גלותא. הוא היה יהודי ציוני מאוד, הנטייה שלו הייתה דווקא להקל, כשהיום הרבנים יש להם נטייה להחמיר, אז הנטייה שלו הייתה מאוד להקל. הוא היה בקיא מאוד בכל מה שקשור לדיני הגונות, ומה שמאוד מאוד חשוב, הוא היה ציוני גדול. הוא היה מעורב בכל הקונגרסים הציוניים ובכל הפולמוסים שהיו במערכת היחסים בין הדתיים והחילונים בעלייה הראשונה, הוא בהחלט תמיד היה לטובתם של הציונים. כמו שאמרתי, העולים מקובנה באו ב-1925, הקימו כאן מושבה חקלאית. זה מאוד קשה לדמיין מושבה חקלאית כאן בתוך גבעתיים, אבל תפעילו את הדמיון עם משקים, עם משקי עזר, עם מחלבות, עם מאפיות, עם כל מה שקורה. ומה שקורה הוא שבשנת 1932, בליבה של המושבה, בעיבורה של המושבה, נוסד בית עלמין. נסביר למה נוסד בית עלמין. אתם ודאי יודעים, בו קצת היסטוריה של בתי העלמין ברחבי תל אביב. ב-1902 ייסד שמעון רוקח את בית העלמין ברחוב טרומפלדור בתל אביב. בית העלמין נמלא על מיטב, אני לא יודע אם מותר להשתמש בביטוי הזה, אבל הוא נמלא על מיטב לקראת סוף שנות ה-20, תחילת שנות ה-30. ומה שקורה הוא שקנו שטח אדמה מהטמפלרים, ממערב לנו, זה בעצם המושבה שרונה, לא שרונה, אלא שרונה, ויותר ממזרח צפון לנו זאת המושבה בורחוב, כן? שהיא בעצם הייתה מושבה סוציאליסטית. ומה שקורה הוא שבעצם רכשו כאן אדמה מהטמפלרים עצמם והתחילו לקבור כאן את מתי תל אביב. אתם צריכים להבין שהאיילון, לפני שקראו לו איילון, הוא היה נקרא בשם המוסררה, והוא היה עולה על גדותיו מפעם לפעם, ותחשבו מה זה לעשות לוויה כאשר האיילון עולה על גדותיו. זה לא סתימה בנתיבי איילון, זה סתימה בנתיבי נחל יצחק. החל מ-1936, לצערנו הרב, אבל עוד פעם, תמיד זה במבחן התוצאה, האומנם עוד יבואו ימים בסליחה ובחסד, מ-1936 התחילו כאן לקבר את המתים של כל הסיפור הציוני במאבק בין המחתרות השונות. זאת אומרת, במה שנקרא שלא מרצונו, נקלע בית העלמין לסיפור המדהים הזה של מצד אחד מאורות תרצת תרצת. לאחר מכן אנחנו מדברים על מלחמת העולם השנייה וכל מה שקורה כאן בגוש דנס רבתי. וב-1945, מהרגע שהבריטים סוגרים את שערי ארץ ישראל באופן הרמטי, המקום הזה מתחיל לקבר את מיטב של כל המאבק להקמת המדינה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על אנשים שהתחילו לקבור אותם ב-1936, או ליתר דיוק ב-1938, אנחנו נדבר מי זה החלל הראשון. והאחרון, לדאבוננו הרב, זה שון מונשיין, שקבור בחלקה הצבאית מעבר לכביש, שהוא בעצם חלל הקרב על סג'איה, שהוא החלל האחרון שקברו. הרב גורן בשעתו קבר הרבה ממתי החזית הדרומית שהיו, כולל הפלוגה הדתית, ואנחנו בעצם הולכים בעקבות הנרטיב ההיסטורי של המאבק להקמת המדינה. אנחנו מתחילים, ומה שמאוד מעניין פה, שגם במותם קיברו אותם לפי השייכות הארגונית שלהם. אנחנו מתחילים פה בחלקת חללי ההגנה, ונשמע שם כמה סיפורים מעניינים שקשורים לאותם אנשים שנאבקו כאן, מה שנקרא בזעתם ובדמם, יש לנו את הארץ הזאת. אז בואו אחריי, דקה. נרצה לזכור כאן, הוא בעצם את דוד מוסינזון. אתם כולכם שומעים אותי, נכון? הוא דוד מוסינזון. אני קורא מה שכתוב על מצבתו. ההגנה לא נעד בקפה באדר בית התרסב, נפל חלל י"ח באלול התרצח בדרך לטירת צבי תנצבה. לידו יש לנו את הקבר של אביו, דוקטור בן ציון מוסינזון, שהוא בעצם בין המנהלים של הגימנסיה העברית הרצליה. מוסינזון הוא אחד מאותם השלושה שעליהם אנחנו קוראים את מה שנקרא גן השלושה. בואו נחזור עוד פעם, אנחנו נמצאים כאן
בעיצומם של מרות תרצב תרצת, או מה שאנחנו קוראים לזה המרד הערבי, שנת 36-39. יישובי חומה ומגדל הם בעצם היישובים המרכזיים שהם התגובה הביטחונית ההתיישבותית לאותם שנים. השנה היא שנת תרצח, כמה סמלי שבמרות תרצב תרצת יש לנו שנה שהשם שלה הוא תרצח, והוא יוצא עם שלושה שאחד מהם זה סמל משפחתי בשם חיים שטורמן. לימים יש לנו כמה שטורמנים, אותם אנשי בזלת שבעצם ארבעה דורות הקריבו את דמם ואת חלבם על הארץ הזאת. הם יוצאים לחפש נקודת יישוב חדשה. נקודת היישוב החדשה הזאת לימים תיקרא בשם טירת צבי, אבל במקום שבו אנחנו קוראים לו הסכנה או גן השלושה, אהרון אתקין אחד, חיים שטורמן שתיים ודוד מוסנזון שלוש, הם בעצם אותם שלושה שלהם אנחנו קוראים את מה שנקרא גן השלושה. בלוויה שנערכה כאן בן ציון מוסנזון, שהיה מאותה מיליה שניהלו את הגימנסיה העברית הרצליה, דוקטור חיים בוגושו בוגר, כן, ויהודה לב מטמן כהן, בלוויה אביו אמר, הוא היה במקצועו וטרינר, הוא למד וטרינריה, אביו אמר שבעצם אם הוא היה צריך לחנך את הילד שלו ולהוביל אותו, הוא היה מוביל את הילד בצורה כפי שהיא הגיעה, מה שנקרא, עד לכאן. אני עובר הלאה, אמנם לא בצורה כרונולוגית, ואנחנו נמצאים בקברה של ברכה פולד, נפלה על משמר ההפלה בליל וינגייט, אור ליום כ' ג' באדר ב' התשב, בת יוטט שנה תנצבה. ברכה פולד, שעל שמה יש רחוב לא רחוק מאבן גבירול, ויש כמובן על שמה גם אוניית המעפילים ברכה פולד, היא נקראת בשם ברכה, או בעצם בשם המרכזי שלה הוא ברברה. ברכה פולד, רק דקה, זה שלי, אבל כל מיני אנשים שמודים שהם לא מגיעים, רק דקה. סליחה. ברכה פולד, או כפי שהיא נקראת ברברה, ברכה פולד, היא נקראת בשם הזה משום שאביה היה קצין תותחנים בחיל התותחנים הגרמני. משפחה מאוד מאוד עמידה, מקורבת למשפחת צונדק, שאם אתם מכירים מאותה משפחה שהקימה את בית החולים שערי צדק. היא בליל הבדולח בשנת 1938, אביה התאבד. זאת אומרת, הוא התאבד בגלל האם המולדת הגרמניה נתנה לו סטירת לחי, כן, הפאטרלנד, כן, אם המולדת הגרמנית נתנה לו סטירת לחי, ולכן הוא מתאבד, ומה שהיא עושה, היא בעצם עולה כאן לארץ ישראל עם אמה, מי שפורס עליה את חסותה הוא בן משפחתה, דוקטור צונדק, פרופסור צונדק, והיא גדלה כאן בארץ, וב-1944 היא מתגייסת לפלמ"ח. היא מוצבת במה שנקרא פלוגה ח', פלוגה ח' ישבה בקריית ענבים, אם הייתם שם בבית העלמין בקריית ענבים, יש שם את כל התיעוד ההיסטורי, בית העלמין מרתק, שעוסק בהולדתה של חטיבת הראל, חטיבת הראל פלמ"ח נולדה מאותה פלוגה שנקרא פלוגת ח'. היא מספיקה גם לנהל רומן עם מי שנקרא בשם ג'וני פלי, שלימים יארג בקרב הקסטל, והיא עוברת קורס מפקדים בפלמ"ח. פלמ"ח, רק להזכירכם, מוקם ב-1941 במטרה לבלום את פלישתם של הנאצים לארץ ישראל, והיא בעצם ממונה על כיתה שנקראת, דקה, זהו, עכשיו יכולים להתקשר. היא ממונה על כיתת לוחמים שניצבת על משמר העיר במה שנקרא ליל וינגייט. ליל וינגייט היה ניסיון להביא לארץ ישראל את האונייה אורד וינגייט. אנחנו מדברים על, בוא נגיד ככה, יומרה מאוד גדולה של כל כוחות ההגנה במרחב תל אביב, של מה שאנחנו קוראים לזה חיש תל אביב, גדנה תל אביב ופלמח תל אביב, במטרה להביא את האונייה. זאת לא הייתה אוניית מעפילים גדולה,
היא מנתה בסך הכל 238 מעפילים, אבל היומרה כאן הייתה שבעצם אנחנו נשבש את בואם של הבריטים ששכנו לא רחוק כאן מסרונה, ותכף אנחנו נדבר על סרונה, ששכנו בסרונה, ואנחנו נחסום את הצירים של תל אביב ונביא את האונייה. אנשי הגדנה יורידו את המעפילים באישון לילה ויסתירו אותם בבתים של התושבים בתל אביב. התוצאה הייתה שאת האונייה אורט וינגייט תפסו אותה לפני כן משחטת בריטית. אבל מכיוון שברכה פולד הייתה ממונה על כוח הרתק שישב באזור רחוב מרמורק, מה שקרה הוא שבעצם משוריין בריטי שיצא מסרונה נכנס לאימות אלים איתה, ולכן היא נהרגה באותו רחוב שהיום קוראים לו רחוב ברכה פולד, בשעתו קראו לזה רחוב מרמורק. הבריטים היו כל כך נוקשים בסוגיית ההלוויות, ואנחנו תכף נדבר גם למה, עד כדי כך שהם לא נתנו להביא את ברכה פולד לקבורה. הם למדו לקח ממה שנקרא ליל סרונה, אנחנו תכף ניגע, ואני ממש מתנצל בפניכם שאני לא מקפיד כאן על מסגרת כרונולוגית. הם היו למודים מכך ממה שקרה בליל סרונה, ולכן הם אסרו על החברת קדישה בתל אביב להביא אותה לקבורה מסודרת כאן במה שנקרא חלקת הקדושים בנחלת יצחק. ולכן התוצאה הייתה שההמונים חיכו לה כבר כאן. זאת אומרת, במקום שהגופה תצא ממה שנקרא בית החולים הדסה ברחוב בלפור ותעבור דרך בית הכנסת הגדול בתל אביב, ששם בעצם היה הלוויות היו יוצאות, כן, אחרי תהליך של הספדים, במקום הזה, באותו תאריך, חב' באדר בית תשב, מה שנקרא למחרת ליל וינגייט, חיכו לה כאן ההמונים, הספידו אותה וקברו אותה כאן, וכמובן לימים אוניית המעפילים ברכה פולד תיקרא על שמה. אני מתקדם קדימה למצבתו של הכנרא פה, זאב ורבר, שהוא אחד החללים ממה שנקרא פרשת המנהרות בזמן המאבק על הקמת המדינה. אנחנו חושבים שמומחי מנהרות יש רק לחיזבאללה ולחמאס, מתברר שמומחי מנהרות יש גם למחתרות. מה שקרה הוא שב-1947, תסתכלו כאן את התאריך, אנחנו בלמד סיוון תשז. כלומר, אם אני עושה לכם פה ציר זמן, בפברואר הבריטים העבירו את שאלת ארץ ישראל לאום. בקיץ של שנת 1947, כבר ועדת החקירה מטעם האום, ועדת אונסקופ, כבר הייתה כאן בארץ. כלומר, המחתרות הן בעצם פועלות על סמך אותו עיקרון, שהוא שמלווה את חמותו לרכבת כדי להיות בטוח שהיא עוזבת. אז מה שקורה הוא שהם בעצם היו בטוחים, או רצו להיות בטוחים, שהבריטים עוזבים למרות שהם העבירו את שאלת ארץ ישראל לידי האום. הם ידעו שמה שהם עשו שנה לפני כן, בפיצוץ מלון המלך דוד, הם לא יוכלו לשחזר את ההצלחה פעמיים. ולכן הם החליטו, ואם אתם מכירים את בית הדר בתל אביב, מה שקראו לזה שנים רבות מס הכנסה 5, בהנחה שלא היה לכם אף פעם עסקים עם מס הכנסה, אז בבניין הזה של מס הכנסה 5, שם שלטה המנהלת של ה-CID בגוש דן. זאת אומרת, המנהלת של הבולשת. המטרה הייתה לחפור מנהרה מתחת למה שאנחנו קוראים לזה היום דרך בגין, או אז קראו לזה דרך פתח תקווה, לחתור מנהרה מתחת ולהגיע עד למטה ה-CID שישב בבניין הדר ליד התחנה המרכזית בתל אביב. התוצאה הייתה שבאזור הזה היה מתקן של הטעס, והיה פחד שברגע שהבריטים יגלו או שיקרה משהו, יהיה פיצוץ גדול מאוד באזור, מה גם שהמחתרות מהשמאל, נקרא לזה ככה, כן? אנשי ההגנה, אנשי הפלמ"ח, מאוד התנגדו לפעולה כזאת אלימה. מי שהיה מפקד החיש באותו זמן, יהושע גלוברמן, מחנה יהושע, זה היה השם של מחנה הקריה, סרונה, אחרי שהבריטים עזבו, יהושע גלוברמן נותן אוקיי להגנה לחבל באותה מנהרה. ויורד האדון זאב ורבר, שהוא בעצם היה מומחה לחבלה
מטעם ארגון ההגנה, כדי לבדוק את האפשרות שהמנהרה לא תצא אל הפועל, אבל הסיטרא אחרא נמצא בכל מקום, ובמקום למנוע את המנהרה, הוא בעצם מתפוצץ, ומה שקורה הוא שזאב מנחם ורבר מובא כאן לקבורה בקיץ 1947, כשהסיבור הבריטי כמעט והולך להסתיים. עוד פעם, אנחנו אמנם לא בכ"ט בנובמבר, אבל זאת התוצאה. הלוויה שלו הפכה להיות מפגן פוליטי נגד מה שנקרא ארגוני הפורשים. אנחנו תכף נדבר על עניין של ארגוני הפורשים. הלוויה של זאב ורבר הפכה להיות מפגן פוליטי נגד ארגוני הפורשים. מי שהיה אז מזכיר מועצת הפועלים בתל אביב, לוי שקולניק, לימים לוי אשכול, שר האוצר של ממשלת ישראל, היה לו מאוד מאוד חשוב שללוויה יבואו המון אנשים, ולכן 30,000 אנשים הגיעו ללווייתו של זאב ורבר, כדי לבטא איזה סוג של אנטי נגד המשך המאבק מצידם של הפורשים. זה הסיפור של זאב ורבר, ואנחנו למצבות האחרונות בחלקה הזאת, שהם בעצם יובילו אותנו לתחנות הבאות. בואו נתחיל מהסיפור העצוב. אמרתי לכם, אנחנו מברכים השבת, ראש חודש שבט. חודש שבט היה עתיר בלוויות כאן בארץ. בואו נקרא את שתי המצבות הראשונות, ואחר כך נתקדם. פה נתמן המיור שלמה בן אברהם יצחק שיף, נולד בכ"ח באייר התרנב, נפל על משמר העיר בג' בשבט התשב. זאת אומרת, עוד מעט יש ליהודי הזה יורצת. פה נתמן הקצין נחום בן יוסף גולדמן, נולד בזין בסיוון התרס, נפל על משמר העיר בג' בשבט התשב, תנצבה. זאת אומרת, במילים אחרות, בשבוע הבא יש לנו את יום הזיכרון של שני היהודים האלה. בואו נעשה חזרה. ב-1940, כולנו יודעים, הלכי מתפלג מעל ארגון האצ"ל. וברגע שהפילוג, איך אומר את זה מתי שמולביץ בספר שלו בימים אדומים, שיהודים מתפלגים, יהודים יודעים לשנוא היטב אחד את השני. זה נקרא, הוא מגדיר את זה, פילוג יהודי. זאת אומרת, יש כאן פילוג מאוד משמעותי. באותם ימים יש מה שנקרא קרב ראש בראש בין המחלקה היהודית בתוך ה-CID במשטרה הבריטית לבין יאיר. אברהם שטרן יאיר פילג את ארגון האצ"ל בקיץ 1940. הוא הופך להיות ממש זאב נרדף בכל רחבי גוש דן. הוא מטייל בתל אביב עם מזוודה, ובמזוודה יש מיטה ויש שירים ויש ספר תנ"ך, וכך הוא מעביר את לילותיו, אנחנו נדבר על זה בהמשך. ונוצר כאן קרב ראש בראש בין הקצינים מורטון ווילקינס, מורטון ווילקינס, לבין אברהם שטרן יאיר, מפקד הלח"י. העיקרון היה, ועכשיו אני מכניס כאן לנתון, תזכרו, העיקרון היה בקרב יעל 8, ככה קוראים לזה, קרב יעל 8, או אירוע יעל 8, זה רחוב יעל, סמטה מרחוב דיזנגוף, היה שבעצם אנחנו, מחתרת לחי, נבצע פיצוץ קטן בחצר של רחוב יעל 8, נשחט איזה תרנגולת, נפזר את הדם במעלה העלייה, ומה שקורה הוא שכאשר יגיעו האדונים מוטון וווילקינס ויעלו לעליית הגג, שכנראה הייתה כאן איזשהו ניסיון חבלה או איזשהו ניסיון ליצור חומר נפץ שכשל, אנחנו בעליית הגג נפיל עליהם בום גדול. ומה שקורה הוא שהקצינים מוטון וווילקינס, שהיו ראשי המחלקה היהודית ב-CID ונלחמו אישית מה שנקרא The Stern Gang, זאת אומרת כנופיית שטרן, מה שיקרה הוא שהם בעצם ימחקו יחד עם החדר. אבל הסיטרא אחרא באמת נמצא בכל מקום, ובמקרה הזה, במקום האדונים וורטון וווילקינס, שאלוקים שמר עליהם, ההיסטוריה שמרה עליהם, הם שלחו את שני הקצינים היקרים האלה, הקצינים גולדמן ושיף, שהיו בעצם חלק ממה שנקרא משטרת היישובים העבריים, זאת אומרת, הם התגייסו למשטרה הבריטית עוד בזמן המרות תרצב תרצת. הם סך הכל בהתחלה הכל הלך בסדר, הפיצוץ היה, התרנגולת נשחטה, אדם פוזר,
אבל במקום האדונים מוטום ווילקינס עלו שני הקצינים הללו, ואז שני אנשי הלכי הפעילו את המטען, ומה שקורה הוא שבמקום מוטום ווילקינס נהרגים פה שני הקצינים הללו. אתם מבינים שהלוויה הייתה לוויה מאוד עצובה. רוקח, שהיה ראש העיר בתל אביב, כותב למחרת בכל עיתוני תל אביב, תיקרת היד הארורה אשר ביצע את הפשע הנורא הזה. כי אם המחתרת הייתה עד עכשיו מוקצה מהפעולה הזאת, פעולת יעל 8, היא הופכת להיות מוקצת מחמת מיוס. כל עיתוני השמאל וגם עיתוני המרכז מוקיעים את העניין של הפורשים, כי אתם צריכים להבין, אנחנו ב-1942, זה אותם שנים שאנשי האצ"ל, כמו דוד רזיאל, מפקד האצ"ל, נמצא בעיראק בשליחות למען הבריטים עצמם. ולכן הפעולה הזאת היא פעולה איומה ונוראה. אנחנו... למה הם פורים בהגנה? מה הקשר שלהם להגנה? כי בעצם מכיוון שהם היו במשטרת היישובים העבריים, מה שקורה הוא שהיה להם בעצם שייכות דו-ארגונית. מצד אחד הם לבשו מדים של הצבא הבריטי, של המשטרה הבריטית, והיו קצינים, אבל צריך לזכור שהם היו המודיעים המרכזיים להגנה לגבי מהלכם של הבריטים. כלומר, צריך להבין שיש פה אובדן, זה לא רק אובדן של שני יהודים חשובים, זה גם אובדן של מקורות מודיעיניים מאוד מאוד חשובים. אנחנו מסיימים כאן בארבעת האנשים העיקרים, מה שאני קורא להם הארבעה מרחוב הארבעה. בואו נעבור אחד לאחד. המירם בלניקוב בן כפלף נפל בסרונה, אור לכפלף באדר התשב, תנצבה. הארון ידידיה בן פנינה ורפאל נולד בטורקיה, עלה בהתרפה, נפל בקרב בסרונה בכפלף באדר א' התשב. אריה קסלמן, שימו לב שהסמל של ההגנה נעלם כאן, בן כפלף נפל בסרונה, אור לכפלף באדר א' התשב. ושרגה, הסמל של הפלמח נעלם אצל קסלמן. תיקון. תודה. סימה שערנים. אריה קסלמן, בן כף א', נפל בסרונה, אור לכף א', באדר א', התשב. ושרגה אר, בן כף ג', נפל בסרונה, אור לכף א', באדר התשב. בואו קצת נסתכל לכיוונה של סרונה ונסביר מה קורה כאן. אז אנחנו יודעים שב-1941, עזבו הטמפלרים הנאצים את סרונה, במקומם התמקמו שתי יחידות מאוד מאוד איומות מבחינת המאבק לתהליך הקמת המדינה כאן. האחד זה יחידות ה-PMF, ה-Police Mobile Forces, יחידות המשטרה הבריטית הניידת, והיחידה השנייה היא הדיוויזיה השישית המוטסת, שאנחנו אוהבים לקרוא לה קלניות, אבל המרחק בינה לבין קלניות הוא גדול מאוד. אנחנו מדברים על אנשים, ובואו נתמקד באדם הזה בשם אמירם בלניקוב, בן כפלף, שנה. הוא מה שאני קורא לזה רזרוויסט, איש מילואים של הפלמ"ח. רק שנבין מאיזה אילן הוא יוצא. הדודה שלו זאת שרה צ'יזיק שנהרגה בתל חי. הדוד שלו זה אפרים צ'יזיק שנהרג בחולדה, בתרפת. אז אתם מבינים שהמשפחה הזאת, ולכן יהודה עציון כותב לספר, את הספר על משפחת בלניקוב וצ'יזיק, בזעתם ובדמם, ככה נקרא. כלומר, מדובר כאן במשפחה מאוד מאוד שורשית. מה שאנחנו מדברים כאן, זה, אנחנו קוראים לזה ליל המשטרות, או מבצע פוליס. הסיבה מדוע מקדו את המאבק נגד המשטרות הבריטיות, כי יחידות ה-PMF, יחידות ה-Police Mobile Forces, היו אלה שסגרו את שערי ארץ ישראל באופן הרמטי החל מ-1945. זאת אומרת, מהרגע שבו שר החוץ הבריטי, ארנסט בווין, מבטא את מה שאנחנו קוראים לזה מדיניות בווין, וסוגר את שער ארץ ישראל באופן הרמטי, יש כאן מאבק מאוד חזק למען ההפלה. באפיזודה מקרית, אנחנו מדברים על שיתוף פעולה בין שלושת המחתרות שאנחנו קוראים לה חזית המרי העברית, שיתוף פעולה נדיר שמתחיל מנובמבר 45 ומסתיים בקיץ 46, שהוא הפיצוץ של מלון המלך דוד, שאפשר להגיד עליו שהוא בעצם פירק את החזית. ואז כל תחנות המשטרה במה שנקרא מבצע פוליס נמצאות על הכוונת של חזית המרי העברית. זאת אומרת, כמו שיש לנו ליל הרכבות, ויש לנו ליל המטוסים, ויש לנו ליל הגשרים, אז יש לנו גם ליל המשטרות.
התוכנית הייתה בו זמנית לפוצץ 4 תחנות משטרה של ה-PMF, זאת אומרת במובן הזה של סמל. תחנה ראשונה בנאורים, אשר היום בית הספר לקציני משטרה, תחנה שנייה בשפרם, תחנה שלישית בג'נין, ותחנה רביעית פה בסרונה. הבריטים הבינו שבאותו לילה כל תחנות המשטרה שלהם נמצאות על הכוונת של חזית המרי העברית, והפעולה פה בליל סרונה בעצם התאחרה משתי סיבות עיקריות. הסיבה הראשונה, הנשק הגיע שעדיין הגריז היה עליו, ולכן היה קודם כל צריך לנקות את הגריז ואז לצאת לפעולה. והנקודה השנייה, היה פה גשם ענק, ישב כאן שבר ענן גדול מאוד בכף א' באדר א' על כל גוש דן, ולכן היה קשה מאוד להוציא את הפעולה הזאת אל הפועל. מי שפיקד על הפעולה הזאת הוא ביהודנו דני מס, שהשבוע, או החודש, סליחה, אנחנו נציין 71 שנה לנפילתה של שיירת הלמדי. הוא בעצם אימן את היחידה. עכשיו בואו נעשה לכם סדר. מדובר כאן ביחידה משולבת בין הרזרוויסטים של הפלמ"ח לבין אנשי חיש תל אביב. חיש תל אביב, הכוונה חיל השדה שדיברנו, ולכן זאת הסיבה מדוע בשניים המצבות אנחנו רואים את סמל הפלמ"ח, לעומת זאת שניים המצבות אנחנו רואים שסמל הפלמ"ח נעלם. התוצאה הייתה שברגע שנכנסו היחידות האלה, או לא רחוק מכאן, למחנה סרונה, הבריטים הוציאו את המשוריינים שלהם החוצה. במגרש הגדול שהיום יושב עליו המשרד הגדול של משרד הביטחון, בעצם שם הוציאו הבריטים את המשוריינים. הם חיכו ליחידות הללו, נתנו להם מכת אש ונהרגו, מה שאני קורא לזה הארבעה מרחוב הארבעה. מעבר לעניין הזה של ההרג של אותם אנשים, מה שחשוב לנו לזכור כאן את הנושא של הלוויה. הם נהרגו בלילה שבין חמישי לשישי, הבריטים לקחו את הגופות שלהם, והגופות האלה היו סוג של, נקרא לזה ככה, גופות ערובה, והבריטים שחררו רק לקראת יום ראשון. היה חשוב מאוד ליישוב היהודי, ובייחוד למי שהיה אז הרמה, ראש המפקדה הארצית של ההגנה, משה סנה, אביו של אפרים, היה לו מאוד מאוד חשוב שבמאבק על פתיחת שערי ארץ ישראל, אין לחי, אין הגנה, אין פלמ"ח, אין אצ"ל, אלא כולם מאוחדים. כלומר, הלוויה הייתה מאוד מאוד חשובה, ולכן התחילו לגייס בהתיישבות העובדת הרבה אנשים כדי שיבואו. הקריאה הייתה קריאה גדולה מאוד לבוא, ובסופו של דבר, מתוך יישוב של 500,000 יהודים שישבו כאן בארץ ישראל, כמה לפי דעתכם הגיעו ללוויה? 50,000. אחד מכל 10 ביישוב היהודי הגיע ללוויה. הלוויה יצאה מבית הכנסת הגדול באלנבי, ששם היו ההספדים. לאורך כל הדרך, ויש תמונות על הלוויה הזאת, שאתם רואים את כל ההמון צובה על הנתיב של הלוויה, מביאים אותם לכאן, ובעצם זה סיפורם של ארבעה מרחוב הארבעה. לשם סיום, אני בדרך כלל תמיד שם שירים בנושא, אז אנחנו, כן, בבקשה. היה פה גם כשל מודיעיני, והיה פה, אחרי שיצאתי לסיורים בעקבות הלמדי, הייתה פה בעיה של התכונה של דני מס, שאם מקבלים פקודה, לא מתווכחים עליה ויוצאים, גם שאומרים לך לא. זאת אומרת, מי שמכיר את העדות שנמצאת ביוטיוב של בן ארויה, שהיה המאז של ארטוב, יודע שזה מאוד אופייני לדני מס. לכן יש כאלה שאומרים שגם ההתעקשות שלו לצאת לכל אותה שליחות הזאת שהייתה עם כל פרשת הלמדי, זאת בעצם הסיבה. אתם, עמית, אתה רוצה להוסיף משהו? לא. אני שמח שאמרת את זה בהגינות. כן, כן, אני אומר לך שוב, זה עניין של התעקשות, אומרים שהוא ממש היה מאוד מדוכא מהתוצאות וזה. טוב, אז אנחנו, מכיוון שאנחנו נמצאים בסיור מחתרות, אז עדיין נתחבר למחתרות האחרות בהמשך. אז כמובן, אין כמו, בואו רק תגידו לי אם אתם שומעים, בסדר, בואו נראה שעשיתי את זה נכון. עכשיו רחוב הארבעה באמת שרוי. כן, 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 כן. שומעים? לא.
למה לא שומעים? רגע, דקה, רגע. בואו נראה, מה לא עשיתי טוב פה? מה משכתי? אותי אתם לא שומעים עכשיו, נכון? נכון. אוקיי, בסדר, נמשכת טוב. כן. תקעה אצלך. נכון. תקע אותו עד הסוף. בוא נראה אם נשמע. שומעים עכשיו? לא. רק נעשה את זה פרימיטיבי, עזוב. כן. תחזיר את זה לפה. כן. בסדר. בסדר. איפה יובל פוק שיבוא לעזור? רגע. תפעיל את זה בנהל. תזכרו לי לספר לכם בסוף המנון הפלמח סיפור על המנון הפלמח בפיליפינים. אתה בטח יודע. יכול להיות שהוא גפוס ו... טוב, אז הבטחתי לכם סיפור על פיליפינים והמנון הפלמח, זה פשוט מאוד, יצא לי כאן להיות המון ימי זיכרון, שעדיין היו הרבה אנשי פלמח בחיים, והם תמיד באו עם הפיליפינים שלהם, ואתם צריכים לראות, לא היינו צריכים לחלק שירונים, הם שלטו במילים ישר והפוך. לצערי הרב, בשנים האחרונות, גם הדור השני והשלישי, השלישי והרביעי מפסיק לבוא, החלקה פה יחסית ביום הזיכרון היא יחסית ריקה, הטקס העיקרי נערך פה בעבר לכביש, אולי זאת הסיבה, אבל כשבאתי פה עם קבוצות, בתאריכים האלה אז ממש היה מאוד עצוב, ומאוד צמחו, כן? למשל, הייתה כאן משפחתו של אריה קסלמן, אני סיפרתי את הסיפור, הייתי בטוח, וואו, יש פה מישהו מהמשפחה שמקשיב לי, בטח אחר כך הם יעשו לי אלה ואחת תיקונים, שאלתי אותם, יש מה להוסיף? טעיתי, ברוך השם, עברתי את המבחן של משפחת קסלמן. הערה נוספת, כמו שאמרתי לכם, אלה הם אנשי חיש תל אביב, והסמל של גדוד 54 של חטיבת גבעתי הוא אריה ואר. ציונה טאג'ר, אמו של אברהם כץ עוז, ציירה את סמל הגדוד, כי הם אנשי חיש תל אביב, אתם ודאי יודעים, מחיש תל אביב צמחה בעצם חטיבת גבעתי, אותה חטיבה גדולה שחיסתה לנו את כל המרחב, מתל אביב ועד הגבול הבינלאומי, אז לכן זה בעצם הסמל, אריה קסם המשרגר. שאלות נוספות? יש, בבקשה, סליחה. כן, לגבי גודמן ושיף. כן. האם הם היו חלק מהצוות של הבולשת, או שוטרי... קראו לזה, השאלה שנשאלה כאן, אם היו חלק מהצוות, קראו לזה המחלקה היהודית במשטרה הבריטית, שהיה בה גם מעורבות, אבל בואו נזכור את השם, א', פעולת יעל 8, וב', את השמות מורטון וווילקינס. האנשים המרכזיים שהובילו היו מורטון וווילקינס, אבל אם שאלת, אז נתון אחד כדאי בכל זאת לציין, והוא לא קבור פה, לשמחתנו, מי שעוד נהרג עם שני היהודים העיקרים האלה, זה הקצין טרטון, אותו קצין שהוציא להורג ב-1938 את שלמה בן יוסף בארקו. זאת אומרת, עוד פעם, הסיפור הוא עצוב, שוורטו ומלקיס לא נהרגו, אבל טרטון כן נהרג. זה, הם היו חלק מזה, קראו לזה המחלקה היהודית, ותמיד צריך לזכור שהערתי את הערה, שהאנשים האלה היו כאילו בשליחות כפולה, גם מעבירים מידע להגנה וגם מעבירים, תכף אנחנו נדבר על סיפורים מודיעינים. רוצה להוסיף? לא. יאללה, אנחנו ממשיכים, רק דקה. כן. שאומרים דווקא שרונה ולא שרונה. לא, שרונה. אין בזה. אין CH. כן. ברבר, איפה הוא? למעלה. כן, למעלה. אה, עולים? לא, אנחנו משחילים. אהלן, דקה, תן לי לחלץ את התיק שלי. אה, טוב. לא, תן לי לשתות על זה. תודה.